I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way where the sun's shining down on my face. I'm running away. You're in a toxic relationship. טוב, אז הגעתי עכשיו לקניון השרון בנתניה. עכשיו ירדנו מהאוטו, ואת האמת שבלי להתכוון אני ואמא התלבשנו אותו דבר. אמא, בואי נראה להם. ולא, אמא שלי לא דתייה, היא פשוט אוהבת לשים חציות. אז אני ואמא אותו דבר, הנה אמא. והנה חמודה כאן ששמה מעיל של מונקלר. I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way where the sun's shining down on my face. I'm running away. You're in a toxic relationship. Time to be שבאו, באמת זה כאילו לא מובן מאליו, זה פעל, ואני כל כך מעריכה את זה. את האמת שפחדתי ואמרתי כאילו מה, לא יבואו לי בנות, כי לא העליתי סרטון ביוטיוב ולא פרסמתי את זה הרבה. באמת העליתי פעמיים לסטורי ולסנאפצ'אט וזהו. אבל הגעתן והייתן המון, אבל יש לכן באמת המון המון המון. ויש לי כאן את לורן מונקלר. לורן מונקלר. טוב, אז עכשיו יש לי פגישה, אבל אני לא מוצאת את המקום, כי אני פשוט גאונה. קלר. לורן מונקלר. כן. אני אמרתי לכם, אני משאירה אותו באוטו, אף אחד לא נתן לי. למה? איך השארת אותו? אמרתי לכם, אני אשאיר אותו באוטו, ואתם התעלמתם. אבל לא קר לך? לא קר לך? לא. תהיה חתיך. אני תמיד חתיך. אתה תמיד חתיך, תגיד להם שלום. שלום למי אבל? לצופים של אלין. צופים של אלין, שלום. אבל מה, תהיה כריזמטי, משהו. אין, לא, אני מאחורי הקלעים. עכשיו זה 3-4. למה, זה עכשיו, אתה צריך לערוך את זה וזה אחר כך. כן, ברור. טוב, אז תתני לי הודעה שזה עולה ושאני אראה איפה. כן, עכשיו ערן. לא, אני לא. אז הוא? אתה פחות. אז אתה תגיד להם. אזי, אני מקווה שאתם נהנים מהדברים שאני מעלה. קול, מה יש לך? מה, אני לא יודע, אין פה רמקול, אני כזה זה. תודה רבה לך, אני פתר דבר על זה. איך זה נקרא? בום. קיצר, שלום. חזק. בדיוק. היי לעוקבים של אלין. צופים, זה לא אין סיכר. צופים, או של אלין ביוטיוב, מביכה אותי ממש. ותמשיכו לצפות אחרי אלין, אלין מקסימה ואני מאוד אוהב אותה. מספיק? מספיק. איזה התמכרות קלה אליו. תראו לי, מוטיטקה. מוטיטקה. איפה את מכירה את השירים האלה? חשבתי שאת לא בקטע. ירד לי קצת מעבר כאן. איפה שימוש. ויש לי אותה רק בזיכרונות, כאלה שבאים והולכים
יותר רק מהסיבה חיים שלי אתה ואיך בעבודה תחזור אני מחכה איך זה שורף לי ירוק בתור שאני אשמע איך שלא רצו ורוסי ומציע את מה שהיה ויש לי אותה רק בזיכרונות כאלו שבאים והולכים מכל לילה תחזור כבר כבר זוכרת, הכל נעלם, ואת כמו כולן. הכל נעלם. מצאת אהבה. הרסת אהבה. יש בי תקווה, תבואי לדקה. זוכרת. טוב, אז אני ולורן בדרך עכשיו ברגל לטינק. בואו נסביר לכם, אחרי הפגישה יצאנו. ועכשיו אנחנו בדרך, והייתי אמורה להגיע ב... הייתי אמורה להגיע ב-4 לטינק כי יש לי לצלם סרטון עם אורן וליגל אבל היה פקק, עכשיו השתחרר, עכשיו נכנס לאוטו כי חשבתי שנגיע יותר מהר ברגל אבל אימא, אני עוד אלת תוכה אז בואו נגיע לטינק אבל ראית? מה עשית? יש לי קוד, יש לי קוד סודי רק אני יודעת את הקוד אחת אמרו, אם נבעתי כל היום עם לורן מונקלר די לורן מונקלר טוב בואו נראה עם ליגי ואורן כאן יש פה אחד גם אני אני ראיתי אותה חוקדת, אני ראיתי אותה מה נשמע? היי! אימא לג... מי היה מאמין שלגרדה את לא אוהבת ריבה? עכשיו עשינו את הסרטון, הנה ליגי הנה אורן תמיד אני עם אותו מאיר שחר היי ואנחנו עשינו אתגר עם סופגניות וכולי סופגניות בואי אורן שלום שלום יש לך רוח חג חזקה מתאים רוח גבית, רוחית סבבה? רגע, איפה? אימא בא, אימא בא. למה? לא, כל אימא. יואו, כל השיער שלי ריבה! מה זה האדום הזה? מי איפה? ואימא גלם. כל השיער שלי ריבה, הכל בגללך, ליגי. מה אני עשיתי? איך אני אשמה בזה? בבקשה. יואו, אני מנהליים שלך כל כך יפות כן, אני באה, אתה יודע איזה מופעות עושה את החיים שלי? אורן, את באה מחר? הן מדהימות את באה? כן אני כאן במגונדרות עם קווין ליגי היי אוש והיא עושה החלקה הגברת הזו החלקה כמוני ויש כאן את אלוש שזה כאילו, זה מוכשר אמיתי זה כישרון זה, תראו מה, אתה יודע שמקודם עשינו תחרות ריבה וכל השיער שלי ריבה? מוניקה, תגידי שלום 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 מוניקה, תגידי שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. קווין ליגי כאן מתפנקת לה. כן, לי טוב, שניים עומדים על השיער שלי. מקסרים את הטלטלים. כן. טלטלים, כיפסה הולכת. לא יהיה אותם יותר. תלמד אותי. הרים רוח? כן. בואי. אמא, בואי, בואי, תחזיקי את זה. אני מורחת לליגל. ליגל, את מסכימה לי? זה זערי לא, לשורש, אבל טוב תפסיקי, תפסיקי את זה הלאה
לא, זה קטן. לא, מה פתאום? לא? כמו. אני ראית את הפרצות שלה. אני לא... דיבה. איך דיבה? דיבה כמה? דיבה. נו, רואה. מגיע לה, כמה. זה נבנתי, מותי. טוב, לא יודעת. I see you. You walk in the street and everybody was calm. יו, יו, מוניקה. לא, ראיתי. You say שבת שלום. שבת שלום. אמן. עכשיו שותים לי את השיער. בסוף תהי ספרים. בסוף תהפוך אותי גם בזה. גם אופנה, גם איפור, גם שיער בסוף. יאו, כמו כחול. סגול. סגול? אני רואה את הכחול. אולי כן, אני רואה במצלמה. איזה מגניב! ומה הוא עושה בעצם? זה שמפו מיוחד שמונע את הצהוב, מונע אדום, כל הגוונים שאנחנו לא אוהבים בשיער בעצם. אני תיגעו בשיער. טוב, אנחנו נשקם לה את השיער במהלך השנה הקרובה. יהיה לה שיער הרבה יותר ארוך. עשר של שיער. היא בדרך הנכונה.